באי ספיקת כליות ייצור השתן יורד עד כדי חוסר שתן מוחלט. כלומר, כל הנוזלים שאנחנו צורכים בשתייה ואוכל נשארים ומצטברים בגוף. הדרך היחידה להוציאם אינה באמצעות ביצוע דיאליזה. הצטברות נוזלים אלו יכולה לגרום לעלייה במשקל שלא כתוצאה מהשמנה. יכולים להופיע בצקות פריפריות, לחץ דם מוגבר, קשיי נשימה ואפילו בצקת ריאות המסכנת חיים באופן מיידי. הוצאת נוזלים בכמות גדולה בפרק זמן קצר שבו מבוצעת הדיאליזה יכולה לגרום לירידת לחץ דם, הרגשה כללית רעה, בחילות והקאות ואף עיבוד הכרה, חוסר אספקת דם למוח וללב וכתוצאה מכך אירוע מוחי או אוטם שריר הלב. כדי למנוע את הסיבוכים יש להקפיד לא לעלות במשקל מעל 3 קילוגרם בין טיפולי הדיאליזה. כמו כן חשוב מאוד להישקל בצורה מדויקת לפני ואחרי ביצוע כל דיאליזה. ממה תלויה עלייה במשקל בין טיפולי דיאליזה? ראשית לכל, כתוצאה משתייה. שתייה קרה ושתייה חמה, אבל לא רק. גם אוכל מכיל מים. לדוגמה, מרק, דייסה, לבן, יוגורט, פודינג, גלידה, ארטיק וחלב. גם ירקות ופירות בעלי תכולת נוזלים גבוהה. לדוגמה, מלון ואבטיח. יש לשמור על הגבלת צריכת נוזלים עד ליטר אחד ביממה. מדובר בכל סוגי הנוזלים, שתייה ואכילה. אבל אנחנו חיים בארץ חמה, מה לעשות כאשר חם ומרגישים צמאון? טיפים להקלה על תחושת הצמא. הגבלת מלח באוכל. מלח גורם לתחושת צמא. שימוש בבקבוק מדידה ולשתות רק ממנו. כך שתוכל לדעת כמה בדיוק שתית וכמה נשאר לך בתקציב עד סוף היום. ניתן למצוא צקוביות קרח, סוכריות ללא סוכר, ללעוס מסטיק, צחצוח שיניים לעיתים קרובות. יש לכם שאלות? תשאלו. כל אחד מאיתנו נמצא כאן בשבילכם.